שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד סרטון. היום אנחנו עוד פעם בקנבה, והיום אני אלמד אתכם איך להוסיף אישור לאלמנטים. אז יש לי כאן למשל את העיצוב הזה. יש לי כאן רקע מסוים עם תמונה של קנבה. יכולתי לשים כאן גם כל גרפיקה אחרת, כל תמונה אחרת. אני רוצה שכל מי שילחץ על זה יוכל להגיע לאתר קנבה. קודם כל נלחץ על האובייקט, קליק שמאלי אחד. ואז יש לנו פה את המסגרת הסגורה. השלב הבא שלנו זה לעשות קליק ימני, וכאן יש לנו את האופציה של הוספת אישור. אם אתם לא רוצים לעשות קליק ימני, אפשר לעשות ישר קונטרול פלוס T, ואז אנחנו מקבלים חלונות. כאן אנחנו כותבים את הכתובת, את הקישור עצמו, לאן אנחנו רוצים שאנשים יגיעו. אז כמו שאמרתי, אני רוצה לשים פה את הכתובת של האתר קנבה, כי אני רוצה שאנשים ילחצו על העיגול הזה וזה יעביר אותם לאתר קנבה. מקלידים את הכתובת ומעתיקים אותה ומדביקים אותה פה ועושים פה קבוצה. אם אנחנו רוצים לתקן משהו, אולי טעינו בכתובת, אז אפשר לתקן, ואם אנחנו רוצים למחוק, אז יש לנו פה את פח האשפה. אבל כרגע אנחנו עושים קבוצה. אבל אם נעשה פה שתף ונעשה פה הורד כרגיל כדי להוריד את התמונה, שימו לב, זה כותב לנו הודעה שקנבה מזהה שיש בעיצוב שלנו קישורים, אבל כדי שהם יעבדו אנחנו חייבים להפוך את סוג הקובץ ל-PDF. קישורים לא יעבדו בתמונות ולא בסרטונים, אז נלחץ כאן בסוג הקובץ ונשנה ל-PDF. נשנה פה ל-PDF רגיל ונעשה הורד ונשמור אותו וניתן לו שם. אני קראתי לזה כרגע כאן בקובץ עם קישור לדוגמה. שימו לב שסוג הקובץ הוא PDF. תשמרו את זה איפה שבא לכם ותיתנו איזה שם שאתם רוצים, וכמובן נעשה save. ואם נעבור פה למעלה לחץ הקטן של ההורדות ונפתח את זה, אז יש לנו פה את קובץ ה-PDF שלנו. ושימו לב שעכשיו יש לנו את סמל היד שהוא מסמל שיש כאן קישור, ואם נלחץ על זה, זה פתח לנו את אתר קנבה, וזה מה שרצינו. אז ככה מוסיפים קישורים בקנבה. כמובן שאתם יכולים לעשות קישור לכל אתר שתרצו, לכל עמוד אינטרנט שתרצו, ופשוט לזכור לשמור את זה כ-PDF. מקווה שזה יעזור לכם. אם אהבתם, תעשו לייק. תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.